החלטתם להגיש בקשה לפירוק החברה מרצון בהליך מזורז? בואו נלמד כיצד לעשות זאת ביעילות. ניכנס למנוע החיפוש ונקליד פירוק חברה מרצון רשות התאגידים. נבחר בקישור פירוק חברה רשות התאגידים ונגלול למטה. נבחר באפשרות פירוק מרצון בהליך מזורז, ולאחר מכן בבקשה לפירוק מרצון בהליך מזורז פלוס פטור מאגרה. נגלול למקטע קבצים להורדה ונלחץ על החץ לצפייה בכל המסמכים להורדה. נבחר במסמך הרצוי בהתאם למספר הדירקטורים בחברה. לצורך הדוגמה, נוריד את המסמך השני. בתחילת הטופס נמלא את פרטי החברה. בשלושת הסעיפים הראשונים, על רוב או על כל הדירקטורים בחברה, להצהיר שלחברה אין נכסים, כנסות או חובות, וכי לא מתנהלים הליכים משפטיים או מנהליים שהחברה צד להם. בנוסף, הדירקטורים יצהירו שבעלי המניות בחברה קיימו אספה מיוחדת, והחליטו לפרק אותה מרצון בהליך מזורז, וכי נמסרה לבעלי המניות הודעה על כינוס האספה הכללית. כעת, נציין איכן ישמרו מסמכי החברה בשבע השנים הקרובות, ככל שאינם נשמרים אצל הדירקטורים הרשומים בחברה. אם לחברה קיימים חובות אגרה, וברצונכם לקבל פטור בגין השנים בהן החברה לא הייתה פעילה כלכלית, נציין את תאריך הפסקת הפעילות הכלכלית של החברה. הזדרזו, הפטור יינתן לחברות שיגישו בקשה לפירוק מרצון בהליך מזורז עד ליום ה-29 לפברואר 2024 בלבד. לאחר מכן, רוב או כל הדירקטורים יחתמו על הצהרת הפירוק מרצון המזורז. יש לחתום על ההצהרה בפני הגורם המוסמך לכך. מעוניינים לחתום על הבקשה בפני בוחן תאגידים ללא תשלום באחת מלשכות השירות של רשות התאגידים? השאירו את סעיף החתימה ריק בשלב זה. אם ברצונכם לחתום על הבקשה בפני עורך דין, באפשרותכם לעשות זאת. אם החברה כבר סגרה את תיקיה ברשויות המיסים, או שמעולם לא פתחה כאלו, סיימנו למלא את הטופס, ואין צורך להמציא אישורים מרשות המיסים. אם החברה לא סגרה את תיקיה ברשות המיסים, יש לבקש מרואה החשבון המבקר של החברה למלא ולחתום על החלק האחרון שבטופס. על החברה לצרף גם את העתק הדוחות שהוגשו למס הכנסה, המעידים על כך שהחברה לא הייתה פעילה כלכלית בשנים הרלוונטיות. אם לחברה קיים תיק המוגדר במס הכנסה כלא פעיל, סיווג 77, החברה לא תידרש לצרף מסמכים נוספים לאישור רואה החשבון המבקר. לאחר מילוי הטופס, אם החלטתם לחתום על הטופס בפני בוחן תאגידים ברשות התאגידים, יהיה עליכם לקבוע תור לאחת מלשכות הרשות הפזורות ברחבי הארץ. ניתן לשלוח את הטופס גם בהגשה מקוונת באתר תאגידים ברשת, באמצעות מערכת ההזדהות הלאומית, קבלת קהל בזימון תור בלבד, הפקדה בתיבה בכל אחת מלשכות רשות התאגידים ברחבי הארץ, או באמצעות משלוח בדואר לרשות התאגידים בירושלים. בהצלחה!